Shlomo, the Yarovam, the Hamamlacha. Vehamelech Shlomo Ahav Nashim Rabot, Min Hagoyim Asher Amar Yahweh El Bnei Yisrael, Lo Tavo'u Vahem, Vehem Lo Yavo'u Vahem. Vayas Shlomo Hara B'Aine Yahweh, Velo Mile Ahare Yahweh, K'David Aviv. Ki halach ahare Elohim aherim, ahare Elohe nashav. Vayichar af Yahweh bishlomo, ki shav me ahare Yahweh Elohe Yisrael, hanir'a elav pa'amayim. Yahweh nir'a el shlomo pa'amayim. Vayichar af Yahweh bishlomo. Ki shav me'ahare Yahweh Elohe Yisrael, hanir'a elav ba'amayim. Vayomer Yahweh lishlomo. Ya'an asher lo asita ka'asher tziviti alecha, ekra et hamamlacha me'alecha. V'natati otah לעבדך. ממלכה? מה זה ממלכה? מה עשה המלך? המלך מלך. על מה מלך המלך? על הממלכה. על הממלכה. המלך מלך. Al hamamlacha. Mem lamed kaf. Hamelech malach al hamamlacha. Hamelech Shlomo malach al Yisrael. Yisrael mamlechet Shlomo. Yisrael ממלכת שלמה. ישראל ממלכתו. ישראל ממלכתו. ממלכה. הארץ והעם אשר מלך עליהם מלך. ממלכה. ויאמר יהוה לשלמה, יען אשר לא עשית כאשר ציוויתי עליך, אקרא את הממלכה מעליך, ונתתי אותה לעבדך. רק את כל הממלכה לא אקרא. שבט אחד אתן לבניך. ויצא ירבעם מירושלים, ויבוא אליו אחיה הנביא בדרך, ושניהם לבדם בשדה. ויקח אחיה את הבגד אשר עליו, ויקרע אותו 12 קרעים. ויקרא אותו 12 קרעים. ויאמר לירבעם, קח לך 10 קרעים. כי כה אמר יהוה אלוהי ישראל, הנני קורע את הממלכה מיד שלמה, ונתתי לך את 10 השבטים. יען אשר השתחוו לאלוהים אחרים, ולא הלכו בדרכי כדוד אביו. ולא אקח את כל הממלכה מידו, כי שלמה ימלוך כל ימי חייו.
ולקחתי את הממלכה מיד בנו. ונתתיה לך את עשרת השבטים. ולבנו אתן שבט אחד. ואותך אקח ומלכת, והיית מלך על ישראל. והיה אם תשמע את כל אשר עצבך, והלכת בדרכי, ועשית הישר בעיני, כאשר עשה דוד עבדי, והייתי עמך. ונתתי לך את ישראל. וישכב שלמה עם אבותיו, וימלוך רחבעם בנו תחתיו. וישלחו כל ישראל, ויקראו את ירבעם, וימלוך על כל ישראל. רק שבט יהודה לבדו היה אחרי בית דוד, וימלוך רחבעם בן שלמה על שבט יהודה לבדו. ויאמר ירבעם בליבו, עתה תשוב הממלכה לבית דוד. אם יעלה העם הזה אל בית יהוה בירושלים, ושב לב העם הזה אל אדוניהם, אל רחבעם מלך יהודה, והרגו אותי, ושבו אל רחבעם מלך יהודה. ויעש שני עגלי זהב, ויאמר עליהם אל ישראל, הנה אלוהיך ישראל, אשר העלוך מארץ מצרים. וישם את האחד בבית אל, ואת האחד נתן בדן. שלום!